אפשר להשאיר אותם למעלה, לשבור אותם למעלה. קושיה ג', מה הלוחות השמים? הלוחות, דברים קדושים, תורים, עליונים. אנחנו חטאנו, אבל מה הלוחות חטאו? קושיה ד', הלוחות הם מעשי אלוקים. זה הדבר הכי עליון שיש בגילוי דבר השם. הפנים פנימי של התורה. איך משה רבינו שובר את הלוחות בלי לשאול את ריבונו שלו? טוב, לגבי הקושיה האחרונה, מסכת שבת פז עמוד א', שלושה דברים עשה משה רבינו מדעתו והסכים הקדוש ברוך הוא. הוסיף יום אחד, פרש מן האישה, שבר את הלוחות. והקדוש ברוך הוא הסכים, שנאמר אשר שיברת, שמות למד א' תלו א', אומרים חז"ל, יישר כוחך ששברת את הלוחות. כלומר משה רבינו לבדו הבין מתוך הדביקות האלוקית, החוכמה האלוקית שבו, שחייבים לשבור את הלוחות. וזה אחד משלושת הדברים שהוא יזם. והקדוש ברוך הוא אמר לו יישר כוח. כלומר זה הדבר החשוב. יתר על כן, הפסוק האחרון שבתורה, דברים למד י"ב, ולכל היד החזקה לעיני כל ישראל, היד החזקה של משה רבינו לעיני כל ישראל. משה רבינו הרבה דברים יד חזקה, אבל מה הוא הדבר שהוא עשה ביד חזקה לעיני כל ישראל? רש"י, שנשאו ליבו לשבור הלוחות בעיניהם, שנאמר ואשברם לעיניהם סוף התורה. כלומר, הדבר הזה הוא הדבר הכי מופלא שעשה משה רבינו. זאת היד החזקה שלו שהוא שבר את הלוחות. פירטנו את הקושיה, השם לא ציווה. גם תראה את הקושיה שישאיר את הלוחות למעלה או שישבור בהר. לא, צריך לשבור את הלוחות לעיניהם. השאלה היא למה. הנציב אומר בקיצור, כדי לשבור את ליבם. בזה שהוא שובר את הדבר הכי גדול והכי נשגב והסגולה העליונה של המשרד. אבל כדי להתקדם הלאה, אנחנו חייבים להבין קודם כל עצם חטא העגל. מה, אנחנו טיפשים? חושבים שהעגל הזה זה אלוהים? לא, באמת, באמת. אלה אלוהיך ישראל אשר עוזר מארץ מצרים. באמת? כשיצא ממצרים היה העגל הזה הולך לפנינו? לא, באמת, באמת. איך זה יכול להיות? אומר רבי אברהם בן עזרא, וגם בספר הכוזרי, הם היו קשורים, לא זוכר. אחד היה חותנו של השני. פעמים כתוב בתורה, פירוש רבי אברהם בן עזרא, שאל אותי רבי יהודה לוי, שזה סמל מוחשי. רצו סמל מוחשי יותר גבוה, זה נקרא עבודת האמצעים. רמב"ם הלכות עבודה זרה פרק א'.
הכוכבים והשמש והרבה כוחות טבע הם שלוחים של הקדוש ברוך הוא, לכן צריך לכבד אותם. אתה צריך להשתחוות למלך, אתה השתחווה לשחבר, לא יודע, שליח של המלך. ואמרו, אנחנו מאמינים בשם, ואנחנו מכבדים אותו דרך האמצעים. אי אפשר להיכנס אל הרבה, הוא סגור ומסוגר, אז אני מביא משהו דרך השמש של המשבק, משמש בקודש, המשבק של הרבה. זאת הייתה עבודת האמצעים. כי קשה לעלות אל ריבונו של עולם, הוא מופשט, הוא עליון וכו'. ולכן אנחנו צריכים משהו מוחשי. אומר רבי יהודה הלוי, הנה, בית כנסת, ארון הקודש, דבר מוחשי. כן, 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 ודאי, אנחנו לא עובדים לבית הכנסת. אנחנו לא עובדים לארון הקודש. ונשקים ארון הקודש, כן, לא עובדים לארון הקודש. היו צריכים משהו מוחשי. אחר כך אומר הרמב״ם, התבלבלו לגמרי. בהתחלה ידעו שהם שלוחים של האל ועובדים לשלוחים. שכמובן זה טעות. וכל קוראנו אליו. אליו ולא למיכאל, אליו ולא לגבריאל. אסור לעבוד עם הלכים. אז איך אתה אומר? שלום עליכם, ברכוני לשלום. זה ציווי, נו. יש שמוחקו, שראיתי. לא מתפללים למלאכים, גם בסליחות, מכניסי רחמים, מכניסו רחמים. על פי השם. אז בהתחלה עבדו את האמצעים. אחר כך אמרו, האמצעים הם בעצמם מלאים. גולשים. הנוצרים. האל קשה להם, רחוק, לא רואים אותו. יש הנוצרים. חבר מהסניף. אתה אומר לו, מה שלומך? יושקה. יד על הכתב. קרוב, קרוב. הנוצרים יותר אוהבים את ישו הנוצרי מהאל. ג'יזוס! כי הוא חבר של הנוצרים. הוא אוכל איתם מאותו מסטינג, כמו שאומרים. גם בסוף מסכן, בגדו בו, מסכן. וגם הרגו אותו, מסכן. וגם הוא על הצלב, עם הראש מוטה הצידה. פעם בקוקה קולה, עשו פרסום. יש לנו צריותה, בקבוק קוקה קולה, זה היה מחיה אותו. סקנדל, נורא, משפטים, כנסות אדירים, כתוצאה מזה, מחירות פי עשר. הבנתם? צריך להרגיז. זה עבודת האמצעים. כן? בחר בנו. כן, בוודאי, זה לא קשר לנושא. התבלבל. הרמב"ם אומר בהלכות עבודה זרה פרק א', בהתחלה עבדנו את האמצעים כדי לעבוד את האל, המין האנושי, ואחר כך עבדו ישירות האמצעים. אבל עם ישראל לא ידעו שזה אמצעי, אפילו פחות מזה, סמל מוחש. לא חשבנו שהעגל הזה הוא אלוהים. זה הגמרא כבר אומרת.
אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו אותך מארץ ישראל. לא רואים שהם לא הוציאו, אלא צריך אמצעי. מה? ישירות, הם צריכים אמצעי. מה? הם צריכים, הם לא יכולים ישירות, הם צריכים אמצעים, סמל מוחשי. לא הבנתי כלום. מה? מי דיבר על קטנות? הקדוש ברוך הוא ודאי שהוא מתגלה בעם ישראל, זה נושא אחר. ודאי שהקדוש ברוך הוא יכול להתגלות והוא מתגלה, אבל עליו שהוא מתגלה הוא עדיין לעילא לעילא לעילא. הוא, אתה מכיר את הגילויים שלו. הרי נענה לזה שאלה חשובה, קודם נסיים את זה. ולמה עכשיו עשו עגל? כי משה רבנו היה אמצעי. כי הם אומרים, זה האיש משה. הוא לא פה? נעשה עגל. אם כן, ברור שהעגל הוא לא במקום ריבונו של עולם. הוא במקום האיש משה. שהוא היה אמצעי. קום עשה לנו אלוהים וכולו במקום משה רבנו. כמובן, גם זה מסוכן מאוד, פולחן האישיות של הרב, ידוע. שמעון המסונים דרש כל עת שבתורה. הגיע לעת השם לוקח עתירה לרבות תלמידי החכמים, שתק. אמרו, מה כל הדרשות שדרשת? על מה שיקבל שכר על הדרישה, יקבל שכר על הדרישה. הוא פחד. עת השם לוקח עתירה לרבות תלמידי החכמים, שיעבדו את הרבנים, פולחן האישיות, עד שברב יקים הבמה לרבות תלמידי חכמים. צריך קשר אישי עם התלמידי חכמים. אי אפשר רק נותן שיעורים. מוסבר במאמר של הרב ז"ל בספר מאמרי הראייה, המאמר הראשון ששכחתי את השם, שצריך התורה של תלמידי הגר"א והקשר הנפשי של תלמידי הבעל שם. אבל מה מציל את רבי עקיבא? את השם לוקח עתירה ואותו תעבוד. היה מסביב כלומר את השם לקחה ותעבוד. את השם לוקח עתירה לרבות תלמידי חמים. לעבוד רק את זה. ירד תלמידי חמים כן. עבודה. לא, לא צריך עבודה, אסור. אם כן, ריבונו של עולם, זה היה עבודת האמצעים, או סמל מוחשי, מה שאתם רוצים. זה לימוד זכות, אומרים חז"ל. בלי זה נתמוטטו רגליהם של צוני ישראל. זה ביטוי, צוני ישראל זה עם ישראל. לא הייתה להם תקומה. מכאן לסוגריים הגדולות שאלת אם הקדוש ברוך הוא לא יכול להתגלות. הקדוש ברוך הוא קדוש. מה פירוש קדוש? אומר המהר"ל, נבדל. מעבר להוויה. לא רק קדוש. קדוש, קדוש, קדוש. אבל מצד שני, מלא כל הארץ כבודו. הוא גם לעילא לעילא לעילא, הוא גם לטאטא לטאטא כל הארץ. סתירה. לא. הוא מעל העולמים, סובב כל העולמים, ובתוך העולמים, אורו מתגלה בעולמים. ממלא כל הנים.
בלועזית טרנסנדנטים, אימננטים. מבואר בספר נפש החיים שער ג', ברוך אתה, אתה, קרוב אתה, בורא, לא בראת, בורא, אשר גידשנו, גוף שלישי, גוף שני קרוב, גוף שלישי רחוק. אמר ריבונו של עולם, אמר משה רבינו, הריני נא את כבודך, לא, לא יראה אני אדם בחיים. זה בלתי אפשרי להכיר ריבונו של עולם כשלעצמו הוא קדוש, קדוש, קדוש. יחד את זה הוא ממלא כל העולם. אגב, זה תירוץ על הקושיה. הרמב״ם אומר, אסור לעבוד את האמצעים. למה לא? אני לא מבין. יש השר של המלך. לא צריך לכבד את השר של המלך? אני יכול לומר לו, מי אתה? מה זה מי אתה? אתה לא ראש ממשלה, אני מצפצף עליך. אבל אני שליח שלו. למה לא לעבוד את האמצעים? בתור האמצעים של הקדוש ברוך הוא. למה זה עבוד הזרה? תשובה. נכון. אתה צריך לכבד את השר של המלך, אתה אפילו צריך לכבד שוטר אחד בודד. כי הוא נציג של השלטון, של הסדר, אדוני השוטר. אבל אם אתה מול המלך, אתה לא יכול לומר, אדוני השר, אדוני השר, אדוני השר. אתה מטורף, אבל אתה מול המלך. אתה לא יכול לכבד אחרים מול המלך. זה המחלוק. עובדי עבוד הזרה אומרים, אתה לא מול המלך. לכן אפשר לכבד את כל השרים שלו. אבל אנחנו אומרים, שאנחנו מול המלך. דע לפני מי אתה עומד, ברוך אתה השם אלוקינו. לכן לא שאר לכבד מישהו אחר. הנוצרים לא מאמינים שמול המלך. הם אומרים, הוא אכזרי, כתוב בתורה, כל מיני דברים. אבל אותו האיש. ומכאן, לדברים הגדולים, והארוכים, והמפורסמים, של רבי מאיר שמחה מדווינסק בספרו, משך חוכמה, על הפסוק, ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל מהחולות, ויחר אף משה, וישלך מידו את הלוחות, וישבור אותם תחת ההר. אם כן, הוא אומר, משה רבינו, הוא לא אלוהים, הוא אדם גבוה מאוד, אבל הוא לא אלוהים. הוא כתוב בתורה סרסור, הוא מביא, הוא מתווך. אבל, והיה יכול להיות שלא יהיה משה רבינו. אבל התורה, זה לא קשור לזה. היא מחויבת המציאות, וגם ריבונו של עולם. ריבונו של עולם הוא בלתי מושג. הוא בלתי בעל תכלית, וכולו וכולו. לכן, בכל אגדת פסח, משה רבנו לא מוזכר, אולי פעם אחת. אני לא ולא מלאך, אני ולא שריו, אני לא השליח. זה לא משה רבנו. וגם אם לא היה משה רבנו, היו מקבלים את התורה. ואחרי שמת משה רבינו, אי אפשר לשנות את התורה. ואם הוא עלה לשמיים ולא חוזר, זה לא משנה כלום. התורה היא מוחלטת. מכתב אלוקים. דבר אלוקי שמתגלה אלינו.
ולכן משה רבינו שבר את הלוחות. אם הוא לא היה שובר את הלוחות, היינו עושים עבודה זרה ללוחות. במקום העגל, הלוחות. אבל הלוחות, מה העגל זהב שאנחנו עושים? אגב, למה עגל? למה לא בעל חיים אחר? כי ישור, זה בעל החיים הכי הכי חזק שיש. המתורבת, לא אריה. זה שור, כוחות אדירים. והוא סוחב את המחרישה. ואם הוא רוצה הוא מנגר. שור שנגר את הפרה. זאת אומרת, זה בעל חיים עם כוחות אדירים, אבל ממושמע, עובד. ידע שור קונה, וכן הלאה. בחור שורו, הדר לו. ולכן, הנה, זה. וגם במרכבה. פני אדם, פני אריה, פני שור. פני נשק. זאת אומרת, השור, אחת מהתכונות האדירות שממציאות. עכשיו יעבדו עבודה זרה ללוחות. לוחות יותר משור. למעשה אלוקים ממש. סוף סוף מקבלים משהו ישירות והמכתב, מכתב אלוקים. אז מה יהיה יצא בזה? לכן משה רבינו אמר, אתם רואים את הלוחות? כן. זה מעשה אלוהים הלוחות? כן. זה דבר קדוש? כן. שובר את הלוחות. הוא אומר, ריבונו שלם, נשאר כוחך. הלוחות זה לימוד, שברי הלוחות זה לימוד. ולכן בארון מונחים הלוחות ושברי הלוחות. גם בית המקדש. את מקדשי תיראו, סטופ, אומרים חז"ל. לא מן המקדש אתה ירא. אלא ממי שהזהיר על המקדש, כיוונו את דבר. ולכן היה הכרח לשבור את הלוחות. כמו שאמר, שאלנו כמה שאלות. שישאיר את הלוחות למעלה, או ישבור בהר, מה הלוחות אשמים? הם לא אשמים, אבל הוא צריך לשבור מול עם ישראל. כדי שידעו שלא עובדים אמצעים, לא עובדים עגל, עגל זה שור צעיר, לא עובדים ארון הקודש וכו' וכו'. יש אנשים, יש להם כל מיני סגולות וטריקים וכו'. מהבוקר עד הערב סגולות, סגולות. סגולה? לעבוד את השם. הוא לא חשב את זה. שמה תאמרו? אוי ובוי, מה היה לנו? איך נפלנו? אגב, זה התחיל מהערב רב. כתוב, השם אומר למשה רבינו, שיחת עמך. מה זה עמך? זה עמו הפרטי שלו. כן, זה התחיל מהערב רב. אבל אז מה אנחנו אשמים? מה זה מה אנחנו אשמים? אנחנו שם. היה צריך למנוע את זה. לא לתת. ישחית עמך. למד בית א', רשי, ערב רב. אחר כך אנחנו לא הימנענו, ואחר כך נמשכנו. יחד עם זה יש נחמה. גם משבירת הלוחות. חז"ל אומרים משל. משל למלך שהתחתן והכלה זינתה. אפילו זינתה תחת החופה. ככה חז"ל אומרים. עוד המלך במסיבו נרדי נתן ריחו. המלך במסיבו תחת החופה נתן ריחו, הסריח. כלה זינתה תחת חופה.
המלך שולף חרב להרוג אותו. חוצפה כזאת. אמר ידידו של המלך, למה אתה הורג אותה? לא זה אשתי זינתה? יש לך הוכחות שאשתך? צריך הוכחות. ולכן יש הוכחה. כתובה. איפה הכתובה? לא, לא, לא. לוחות הברית, אפשר לראות? כן. לוקח את הכתובה. קליק. קליק. אין לך כתובה. הציל את הכלה. זה מה שעשה משה רבינו. אמר לקדוש ברוך הוא, אין לך הוכחות. איזה גדלות שיכולה לתאר. שמות רבה, מם ג' א'. עד כדי כך, סגולת ישראל, אהבת ישראל, שאי אפשר לתאר. טוב, עד כאן היום, וחסדי השם עלינו.